bottles, looking like models. And tonight we're going for throttle. Gonna dance if we are hurting. לא חמוד, מה אתה מזמין? מה? מה אתה מזמין לארוחת ערב? לא משנה. אוקיי. כשהילד שלכם גולש באינטרנט, אתם לא באמת יודעים היכן הוא מסתובב. אל תתעלמו. דרשו כבר היום תוכנה לסינון אתרים מספקית האינטרנט או מחברת הסלולר, המגיעה לכם בלי תשלום. מסננים אתרים, מגינים על הילדים.